פרשת השבוע, פרשת ויצא. פרשת ויצא מספרת על הליכת יעקב אבינו מבאר שבע לחרן, לאחר שאבי ואמו, יצחק ורבקה, אמרו ליעקב לברוח מאחיו עשיו. יעקב אבינו מגיע לחרן, הוא בא ליד הבאר, שם הוא פוגש את רחל, ולאחר מכן, כפי שהתורה מספרת, יעקב אבינו בא לבית לבן, אחי אמו, והוא מבקש ממנו לעבוד כדי לישא את ביתו רחל. בלשון התורה, אהבתך שבע שנים ברחל, ביתך. לבן נותן ללאה, ליעקב את לאה במקום רחל. לאחר מכן שיעקב שואל אותו מה היה, אומר לבן ליעקב, לא יעשה כן במקומנו לתת את הצעירה לפני הבחירה. לאחר שיעקב נשא את לאה, הוא התחתן לאחר שבוע גם עם רחל, הוא המשיך לעבוד בבית לבן עוד שבע שנים, ולאחר מכן עוד שש שנים. בסיום הפרשה אנחנו קוראים איך שיעקב בורח מלבן הארמי. תודה רבה. איך שיעקב בורח מלבן, כלומר הפרשה שלנו מדברת על 20 שנה. מאז שיעקב היה בישיבת שם ועבר, 14 שנה, לאחר מכן סולם יעקב והחלום שהוא ראה בבית קל, ביאתו לחרן, עבודתו בבית לבן, בצון, וחזרתו בחזרה לבית אביו, בסיום הפרשה, והסגרו בו מלאכי אלוקים. התורה היא נצחית, ומעשה אבות סימן לבנים. כל פרט מפרשת השבוע שמדברת על יעקב בחיר האבות, שנקרא בזוהר הקדוש שלימו דאבן, האבא המושלם יעקב, שעליו נאמר שופרה דיעקב כאין שופרה דאדם הראשון, היופי הרוחני של יעקב, שהייתה נשמתו כוללת את כל נשמות ישראל, הוא כמו היופי הרוחני של אדם הראשון שכלל את כל הנשמות כולם. יעקב היה האדם השלם. מובן מזה שמכל שכן מאברהם ויצחק, שלמרות שיצא ממנו ישמעאל ועשיו, גם עליהם נאמר מעשה אבות סימן לבנים, על אחת כמה וכמה על יעקב אבינו, המושלם והשלישי שבאבות, שבוודאי כל הדברים שכתובים ומצופרים על יעקב, יש בזה הוראה נצחית אלינו. באמת זה מפרשי התורה, ובתורת החסידות יש אריכות גדולה על כל פרט בפרשה, איך שהפרטים בפרשה מדברים אלינו. מתחיל מהעניין שיהודי מתחיל את היום בתפילה, ויפגע במקום תפילה, ויקח מאבני המקום קבלת עול, להיות כמו אבן, ביטול, ענווה, אם לא שיוויתי ודוממתי נפשי, לקחת את ענייני העולם שנמשלו לאבנים ולעשות אותם בית אלוקים, שזה מרמז על ירידת הנשמה בגוף, היא יוצאת מבאר שבע, היא מגיעה לחרן, היא עושה את העבודה בחרן, היא מתברכת ופרצת ימה וקדמה בצפון ונגבה, דווקא בעקבות ירידת הנשמה למטה, ולא בהיותה בעולם העליון, שזה בבחינת באר שבע. בסיום החלק הראשון, שמובטח לנשמה, ושבתי בשלום אל בית אבי, אבי זה יצחק, אבי זה אבינו שבשמיים, זה יגרום צחוק ותענוג לקדוש ברוך הוא. חלק מפרשי התורה מבארים את החלק של יציאת יעקב מבאר שבע לחרן על ירידת בני ישראל לגלות. באר שבע זה מקום הגאולה, סולם יעקב זה מקום הגאולה עדיין, זמן שבית המקדש קיים, והוא רואה שהוא מגיע לחרן לגלות, ושם הוא בונה את בית ישראל, והוא מובטח שהוא ייצא מהגלות
בעלייה גדולה ויפרוץ האיש מאוד מאוד. כמו שהחלק הראשון בפרשה מראשון ועד שני מרמז על עניינים גבוהים מאוד, צריכים לדבר על זה בעריכות גדולה, גם המשך הפרשה, הסיפור שיעקב עובד בצון לבן, עקודים, נקודים, ברודים וכולי, יש על זה עריכות גדולה בדרושי החסידות, למה ירמזון הדברים, מה זה נקרא, עקודים בעבודת השם, נקודים וברודים וכולי. אנחנו נתמקד היום על נקודה מסוימת מאוד עיקרית בפרשה, איך היא מעשה אבות סימן לבנים. על עצם הדבר שיעקב אבינו נשא את לאה ורחל. יעקב אבינו רצה לישא את רחל, כפי שהוא ביקש, והתנה לבן ארמי, סידר את הדברים באופן שלאה נישאה ליעקב. ורק לאחר מכן רחל. התורה מנציחה את זה. ואנחנו יודעים שכל דבר הוא בהשגחה פרטית. בפרט כאן שממש יעקב נתן סימנים לרחל, ואם כל זה מלמעלה סיבבו שלבן עמד על זה שלאה תתחתן, הוא התחתן עם לאה ולאחר מכן עם רחל. גם בסדר הדברים אנחנו רואים שבפועל רוב בית ישראל הוא קם מלאה, ולאה שישה בנים, ורוב עם ישראל מלאה, יהודה, מלכות דוד המלך, מלך המשיח, בא מלאה. רחל יש לה מעלות נפלאות, יוסף ובנימין, בנימין בחלקו נבנה בית המקדש, מרדכי היהודי היה משבט בנימין, אבל בכל זאת רוב עם ישראל באו מלאה. התורה איך היא מכנה את לאה? וללבן שתי בנות, שם הגדולה לאה ושם הקטנה רחל. אם התורה קורא ללאה גדולה, אין זה רק גדלות בשנים ובגיל, אלא יש איזה גדלות רוחנית פנימית נשמתית ללאה. ואיך התורה קורא לרחל קטנה? בוודאי שהקטנות של רחל מרמז לענווה, לביטול, לוויתור, שזה מראה על עוצמה נפשית עצומה, אבל בכל זאת התורה אומרת שם הגדולה לאה. על כורכך שיש בלאה עניין רוחני מסוים שהוא נעלה וקודם לרחל. שלכן מצד ההשגחה העליונה נתן הקדוש ברוך הוא ללבן את האפשרות לרמות את יעקב. כי אם מלמעלה לבן רימה את יעקב, נכון שהוא עשה את זה כשמו כן הוא לבן הארמי, אבל זה שהתורה נתנה ליעקב ליפול כביכול בכזה עניין, מכיוון שמצד הכוונה הפנימית שלמעלה יש עניין שלאה קודמת לרחל ויעקב צריך לישא את לאה בראשונה. כי סיפורי התורה הם נצחיים ולא יכול להיות שלבן יצליח לרמות את יעקב אם לפי הכוונה העליונה רק רחל צריכה להיות או שרחל צריכה להיות קודמת ללאה. אם אנחנו יודעים על פי תורת הבעל שם טוב הידועה שעלה שמתנונע ביער מימין לשמאל זו בהשגחה פרטית, על אחת כמה וכמה על צדיקים שעליהם נאמר עיני השם אל יראיו ואבות העולם שהם מרכבה לאלוקות, בוודאי שיש השגחה פרטית על כל פרט, וזה מכוון בתכלית לפי הרצון העליון הטהור. למרות שיעקב ראה ברחל את עיקר העניין. בואו נדבר קצת על ההבדל בין לאה לרחל מבחינה רוחנית, ונבין מדוע לאה קודמת לרחל בעבודת השם. בתורת החסידות מבואר שההבדל בין לאה לרחל, שלאה מרמזת
על עניין הבינה והמחשבה. ורחל מרמזת לעניין הדיבור. במבנה הנפשי של האדם, יש לאדם שכל, מידות ולבושים. מחשבה, דיבור ומעשה. המחשבה היא משרת של השכל. עיקר האדם, יש לו שכל, הבנה. איך האדם חושב עניין שכלי? הוא חושב את זה באותיות המחשבה. יש לו אותיות של מחשבה, הוא לומד ומתבונן ומתעמק בנושא. והדבר מתיישב במוחו. יש לאדם לב, רגשות, מידות, תכונות. גם כאן יש אותיות של הלב, כלומר, בינת הלב. ומה שאדם מרגיש בליבו, הוא מדבר על זה בדרך כלל. אדם מדבר מהרהורי ליבו. אדם חושב את התכנים שיש במוחו, ואדם מדבר את הדברים שיש בליבו. כלומר, יש שכל ומחשבה, לב ודיבור, מידות ודיבור. ממה האדם צריך להתחיל? מהמוח, לא מהלב. אם הלב הוא יותר נעלה מהמוח, ואם הדיבור הוא יותר נעלה ממחשבה, הפה היה צריך להיות למעלה מהראש, והלב היה צריך להיות למעלה מהמוח. בגוף האדם, איך הקדוש ברוך הוא סידר? דבר ראשון, יש את המוח, את הראש, המוח, שבתוכו יש את השכל, ושם יש את אותיות המחשבה, שאדם חושב עניין בשכלו, הנמצא במוחו, שראש ומוח האדם נמצא במקום הגבוה בגוף האדם. לאחר מכן יש את הפה, שהפה מדבר את מה שיוצא מהבל הלב. ומכיוון שלפעמים האדם חושב ומתבונן ולא תמיד מרגיש את הדברים, לכן הפה נמצא כאן ולא מתחת ללב. כי לפעמים ישנם אותיות שיוצאים מהפה לאחר חשיבה והתבוננות במוח, וזה לא הגיע לרגשות שבלב, הבנתי אותם, חשבתי בהם, התבוננתי בזה, ודיברתי את הדברים. זה דיבור מסודר. לפעמים אני חושב, לומד ומתבונן ומעמיק, וזה הגיע גם לרגש הלב, ואז דיברתי את אותם דברים ברגש, בחביבות, בחום, בנועם, אבל יכול להיות דיבור שבא כתוצאה ממחשבה והתבוננות, גם ללא ירידה ללב, כלומר למידות ולרגשות של האדם. אם כן, מה קודם למה? מחשבה ושכל, שזה כוח הבינה, קודם לכוח הדיבור, שזה בא כתוצאה מלימוד והתבוננות. אם כן, מי קודם למי? לאה או רחל? שם הגדולה לאה. הגדולה, מבואר על זה בחסידות, היי גדולה. מה זה היי גדולה, הגדולה? בשם הוויה יש היי גדולה והיי קטנה. היי הראשונה נקראת היי גדולה, היי האחרונה נקראת היי קטנה. מה מרומז בשם הוויה? יוד של שם הוויה זה נקודת החוכמה. היי ראשונה היא היי הגדולה, היא מרמזת לבינה. חוכמה זה התחלה. בינה, אורך, רוחב, עומק, לימוד, חשיבה. וו זה שש מידות. והי אחרונה זה דיבור. מלכות פה, הי אחרונה זה הי קטנה. הי האחרונה היא דיבור, שזה מלכות. המלך מדבר. אם כן, מי זה ההי הגדולה? מחשבה, בינה. לכן לאה, עליה נאמר ושם הגדולה לאה, ולכן לאה ילדה שישה בנים. מכיוון שאם האדם לומד, חושב ומתבונן כדרוש, נולד אצלו בליבו רגשות. מהם השישה בנים? חסד, גבורה, תפארת, אהבה, עירה, רחמים, ניצחון, עוד. יש שש מידות העליונות, ובתוך האדם יש גם את אותם מידות, כפי שאנחנו קוראים בספירת העומר, חסד, גבורה וכו'.
אילו המידות של האדם. לכן העולם נברא בששת ימים, כי כל יום העיר מידה שהיא תכונה. ביום הראשון העיר מידת החסד, זה יום של אהבה. יום השני העיר מידת הגבורה, זה יום של עירה. שלכן אדם שביום שני צריך להיזהר ממחלוקת ורוגז ודין ביתר שאת. ולכן לא עוברים דירה ביום שני ורביעי, כי זה יום של דין. יום שלישי הוא יום של רחמים, מוכפל בו כי טוב. כמו שבימות השבוע יש ששת ימי המעשה שמרמזים על שישה מידות עליונות, וכל יום מאיר תכונה מסוימת, ביום הראשון האור, החסד, ביום השני היה מחלוקת, גבורה, הבדלה בין רקיע העליון לרקיע התחתון, בין מים עליונים ומים תחתונים, יש לאדם באופן כללי את אותם מידות אצלו. לאה ילדה שישה מידות. אומרים לאדם, מעשה אבות סימן לבנים. האדם מטבעו רוצה להגיע לדיבור ולמעשה. אבל להגיע לדיבור ולמעשה כדרוש, שזו המטרה, כי אנחנו נמצאים בעולם העשייה, הסדר שצריכים קודם לעבור את לאה, לעבור את המחשבה, את השכל, את הבינה. ואז הם הבנים שמחה. אבל אם יהיה בלי הם, אלא יוולדו דיבורים שהם לא באים מאימא, מלימוד, מבינה, מלאה שעניינה המחשבה, מהי גדולה שעניינה בינה, לא יוכל להיות עניין של שמחה אמיתית. הדיבורים שייצאו, הם יהיו דיבורים מצומצמים, קטנים, יבישים, כדי שהדיבור יהיה כראוי, שעל זה מרמז רחל, שהיא הקטנה, היא קטנה, הילדה הקטנה, זה מרמז לדיבור, שדיבור ביחס למחשבה הוא הרבה יותר קטן, הוא הרבה יותר מצומצם. אנשים גדולים חושבים הרבה, מדברים קצת. אנשים קטנים מדברים הרבה, חושבים קצת. כי כמה שאדם יותר חושב ולומד ומתבונן, הדיבור יותר מצומצם ויותר איכותי. שהוא פחות חושב ופחות לומד, הוא מדבר המון, הוא לא מפסיק מלדבר. אבל אין תכנים במה שהוא מדבר. המון מלל, אבל אין פה בינה, אין פה דיבור. אם היה בינה, הוא היה מדבר בכמה משפטים. והיה נותן את העניין. אבל מכיוון שאין בינה, אז עם דיבור הוא מנסה להעריך בדברים, אבל הוא מעריך בדברים ואין שום עניין שנוגע. כשאדם מדבר על דבר שנוגע לו, או דבר שמונח אצלו טוב בלאה, אז אחר כך בדיבור זה יוצא ברור, חי ושמח. הוא לא מקמץ בדיבור, אבל הוא מדבר דיבור רהוט וברור. כשאדם לא עבר את התהליך של בינה, הוא יכול לדבר המון, אבל זה היי קטנה. אין פה דיבור אמיתי, כי גם דיבור שבא לאחר מחשבה, מבואר בתורת הסוד, שדיבור הוא חלק עשירי ממחשבה. אצל אדם הראוי לשם אדם, בדיבור הוא צריך לתת חלק עשירי ממה שהוא מבין בדבר. כי הדיבור מצומצם. ולכן, למרות שיעקב רואה את התכלית, דיבור ומעשה, מלמעלה אומרים לו, מעשה אבות סימן לבנים. איפה תהיה לידה של שישה בנים? לא מרחל. מדיבור לבד לא יהיה לידה אמיתית. ממחשבה, מבינה, מלימוד, מהתבוננות. בעבודת השם, איך אדם מגיע לאהבת השם? איך אדם מגיע למשיכה, לרצון, להתחבר לתורה ומצוות? כמה שהוא יותר לומד וחושב ומתבונן, בגדלות השם, אז יתעורר באהבה להשם. כשהוא מתבונן ברוממות הקל, והוא חושב בזה ולומד על זה, הוא מתעורר בעירה. כל התולדות של קדושה, הם הבנים שמחה, קשור עם עניין של אימא, של בינה. כפי שבגשמיות, העיבור הוא צל האימא. אישה ירחי לידה. כלומר, צריך לעבור פה תהליך ארוך ומתמשך, כדי שיהיה בר קיימה. כדי שהתכונות והמידות והדיבורים שהם תוצאה של לאה, צריך שהלאה תהיה בהרחבה. כלומר, לאה ורחל זה בחינה, שתי בחינות שחייבים להיות אצל יעקב אבינו. ולכן הוא היה חייב לישא את שתיהם, מכיוון שהתכלית של כל יהודי לקחת את הנשמה האלוקית שבתוכו, ולעורר אותה באמצעות לימוד וחשיבה
שזה חוכמה ובינה, בעיקר בינה שבמוח, ואז יכול להיות עניין של דיבור, שהדיבור יהיה דיבור כדרוש, מכיוון שהיה פה הם הבנים. מכיוון שזה לעומת זה עשה אלוקים, יכול להיות גם מצב הפוך. שאדם לומד ומתבונן בהבלי עולם הזה, ומוליד בנים לקליפה. הקדוש ברוך הוא עשה את העולם מאוזן. אתה יכול להיות מונח ביעקב, מונח בתורת עם ישראל שקיבלנו מהשם, כלומר שלאה ורחל נישאות ליעקב, שיעקב זה האדם השלם, שלימו דאבן, שופרה דיעקב, כן שופרה דאדם הראשון, יעקב הקדוש ברוך הוא קרא לו כל, כלומר שאני משתמש בבינה שלי ובדיבור להתחתן, להתחבר עם התורה הקדושה ועם הנשמה האלוקית, שכל אחד מאיתנו הוא ניצוץ של יעקב אבינו, כי כולנו בני יעקב, ואז נהיה אם הבנים שמחה, נהיה מצב מושלם, יכול להיות מצב הפוך, שאדם משתמש בבינה לדברים אחרים, ואז הוא גם יולד בנים, אבל הילידה זה אהבה זרה ואירה זרה. ולכן נאמר בפסוק בישעיהו שהוא נביא הגאולה, נאמר, רוני הקרה לא ילדה. חז"ל שואלים, רוני הקרה זה דבר והיפוכו. אם היא לא עלינו, לא על אף אחד הקרה, אז איך היא רוני? איך היא שמחה? רוני זה מלשון שמחה, רוני זה שמחה. אז הגמרא אומרת, רוני הולך על כנסת ישראל, אשתו של יעקב אבינו, לאה ורחל. למה היא שמחה? כי הכרה, כי לא ילדה בנים לגיהנום כמו אומות העולם. בעולם הזה אפשר להתחתן לא רק עם יעקב. לא רק עם יעקב, שזה הסמל של הנשמה והאלוקות. הרי יכול להיות שאני אשתמש בלאה ורחל, במחשבה ובדיבור, להתחבר למשהו אחר, ואז יהיה מזה הרבה ילדים. אבל מה יהיו הילדים? אהבה זרה ואירה זרה. אהבה להבלי עולם הזה, ואירה פן יחסר לי משהו מהעולם הזה. רוני הקרה לא ילדה, היא מאוד שמחה שהיא לא התחתנה למישהו אחר. לדברים אחרים היא הקרה. היא מחכה ליעקב. היא מחכה שהחיבור יהיה לנשמה. לאלוקות שעובר דרך יעקב, כי יעקב הוא השורש של נשמות ישראל, הוא קו התורה עד כדי כך שהקדוש ברוך הוא קורא ליעקב כל, ויקרא לו כל, כי יעקב היה האדם השלם בעם ישראל, שלכן נקראים בני יעקב. ואז בקיבוץ בניה לתוכה בשמחה. מתי יש לה שמחה? שנולדים לה הבנים שהם שלה. מי הם הבנים שלה? מה שקשור עם יעקב. לא בנים של מישהו אחר, לא בנים שאדם מתבונן בדברים אחרים, ואתה רואה שיש לו בנים. אתה רואה שהוא נמשך ויש לו אהבה ואירה, ובעולם הזה יש לו משיכה והוא אדם מאוד מפותח. אבל זה לא קשר ליעקב אבינו. אז אין פה את החתונה עם יעקב. כלומר, יעקב זה התורה והנשמה והחלק האלוקי, לאה ורחל זה מחשבה והתבוננות שמביא לדיבור, ואז באמת שישה בנים מגיע ללאה, ורחל זה עניין של דיבור, כי הדיבור הוא יותר מצומצם, החלק המעשי נמצא יותר אצל רחל, יוסף המשביר בר, בית המקדש בונים בחלקו של בנימין, דיבור ועשייה ראויים לשמם נמצאים אצל רחל, אבל אחרי עניין של לאה. עד כאן הסבר אחד בעניין של לידת רחל הבנים. המילה בנים יש לה עוד משמעות. המילה בנים יש לה גם משמעות שונה מלשון בונים. בניין, כפי שאנחנו אומרים בתפילה, גם פסוק בישעיהו, וכל בנייך לימודי השם, ורב שלום בנייך, אל תקרי בנייך אלא בונייך. מישהו בן נכון, לאבא הנכון, של יעקב ולאה ורחל, כזה בן יכול גם לבנות בניין. מה הקשר?
איזה בניין הוא צריך לבנות. קודם דיברנו על העבודה האישית בחיים הפרטיים שלנו. שישה מידות, אהבת השם, יראת השם, דיבור של חוכמה, דיבור של דברי תורה, דיבור של אהבת ישראל ועשייה, לאה ורחל. מחשבה, תכל, דיבור ומעשה. מי זה אותם אלו שהבנים האלו שיכולים לעבור שלב ב' שעליהם אומרים אל תקרי בנייך אלא בונייך. כשהתורה אומרת אל תקרי בנייך אין הכוונה לומר להוציא את הפירוש הראשון מפשוטו, אלא אחרי שאתה בנייך, אחרי שהתחברת ללאה ורחל כדרוש ונולדו ילדים, אתה יכול לעלות שלב ב', אתה יכול להפוך להיות בונייך, לבנות. מי צריכים לבנות? כאן יש עניין עמוק מאוד. הפסוק אומר, וכל בנייך לימודי השם. מה הפירוש לימודי השם? תלמידים של הקדוש ברוך הוא. תלמידים של יעקב, תלמידים של השכינה, לומדים את התורה, אמרנו שיעקב זה סמל השכינה. הקדוש ברוך הוא קראו ליעקב כן. הפירוש הפשוט, אני לומד את תורת השם בבינה, ואני יודע איך להתנהג בעולם. הקדוש ברוך הוא וחוכמתו אחד, אנחנו לומדים ומלמדים את תורתו בעולם. מה התפקיד של יהודי? ללמוד את תורת השם, ואת הלימוד הזה ללמד את בני ישראל, שיתאהב שם שמיים על ידו, ללמד את אור השם בעולם, לגלות את אור השם בעולם. וכל בנייך לימודי השם, כל יהודי הוא תלמיד של הקדוש ברוך הוא, ומלמד את הקדוש ברוך הוא בעולם. זה הפירוש הפשוט. פירוש נוסף, וכל בנייך לימודי השם, אומר המגיד ממזריץ', שיום ההילולה שלו זה ביוצאת כסלב, הבא עלינו לטובה, וכל בנייך לימודי השם, הם מלמדים את הקדוש ברוך הוא. וכל בנייך לימודי השם, לא רק לומדים, את תורתו, לומדים את תורת יעקב, את תורת ישראל, החיבור של שכל האדם עם יעקב עם התורה, אלא יש ליהודי כוח כביכול להיות בן שבונה ומלמד את השם. שומעים את זה בשטחיות, זה נשמע משהו הכי מוזר. בכל בנייך לימודי השם, אני בן, לומד את תורת השם, הבנו. יש את יעקב, הוא הביא לנו את התורה, ואנחנו בבחינת כנסת ישראל, לאה ורחל, לומדים את תורת השם, ומולידים מעשים טובים ומידות טובות. זה היה הפירוש הראשון. וכל בנייך לימודי השם. כל בנייך יכולים ללמד את השם? מה פירוש יכולים ללמד את השם? הביא על זה המגיד ממזריץ' על דרך חוני המעגל. חוני המעגל... כביכול לימד את הקדוש ברוך הוא. כולנו זוכרים את הסיפור עם חוני המעגל שביקש גשמים. אגוגה ואמר אני לא יוצא מכאן עד שיהיה גשמים. נשבע. איך אתה יכול להישבע דבר כזה? זה לא ביכולתך. הקדוש ברוך הוא מחזיק מפתח של גשמים. הוא היה אדם גדול. ולהישבע כזה שבועה ולהגיד אני לא יוצא, איני זז, אם לא יהיה גשם אז יהיה חילול השם, שצדיק דיבר וזה לא עבד. אבל הוא נעמד ואמר, איני זז משם, התחילו לרדת טיפות, הוא אמר, לא, לא זה מה שאני צריך. והוא כביכול מלמד למעלה ואומר, לא זה מה שאני צריך, צריך משהו אחר. התחיל לרדת גשמי זז, עוד פעם הוא אמר, לא, לא, לא זה ביקשתי, עוד פעם מלמד מה, הוא מלמד למעלה מה צריך. אוף, יורד בשמי ברכה, זה מה שרציתי, זה מה שצריך. אז כביכול הוא מלמד את עולמות עליונים, את השכינה, מה צריך להיות, איך צריך להיות. וככה היה, עד כדי כך ששמעון בן שטח אמר עליו, אם זה לא אתה חוני הייתי גוזר עליך נידוי, כאילו קונצים לעשות, אבל אתה בן המתחתה אצל אביו, אתה בן מיוחד, שבן כזה שאתה מחזיק את האבא ואתה לא נותן לו לזוז. הזוהר הקדוש אומר, כזה בן היה גם משה רבינו. על משה רבינו כתוב שאחרי חטא העגל, הוא
הוא אמר לקדוש ברוך הוא, שחור לאברהם, ליצחק וליעקב. אז הזוהר הקדוש אומר, אחיד לי בדרוי וגופי. הוא כביכול תפס את הקדוש ברוך הוא בידיים ובגוף. כמו אדם שלוקח את החבר ביד, ולא אומר לו, אתה לא יכול לעזוב אותי כרגע, לא נותן לך ללכת. כולנו מכירים בבית שלפעמים אמא רוצה לצאת, והילד תופס אותה ולא נותן לו לזוז. או שהוא נעמד ליד הדלת והוא חוסם את הדלת. האם הרי יכולה לפתוח את הדלת? היא יכולה. אבל הילד נעמד ובוכה, אומר, לא, את לא הולכת. והרבה פעמים זה קורה שהאמא אומרת, מתקשרת, סליחה, אני לא יכולה עכשיו לצאת. לא נותנים לילדים לצאת, אני אבוא עוד חצי שעה. כי הילדים כל כך מתחננים ורוצים שהיא תישאר עוד, אז לפעמים דברים משתנים. בנמשל, בן שהוא אוהב ואהוב, יכול לגרום שינוי למעלה. הוא יכול לבנות את התוכנית למעלה, מכיוון שהוא כזה בן אהוב, אז הוא בן שבונה תוכנית מחודשת. מה הפירוש הוא בונה תוכנית מחודשת? זה לא שחס ושלום הקדוש ברוך הוא לא יודע את התוכנית המחודשת. אבל למעלה התוכנית היא שהבן האהוב יצליח לשנות את התוכנית הראשונה. זה התוכנית של למעלה. כלומר, למעלה לכתחילה התוכנית, אנחנו אומרים מה צריך שיהיה. מה צריך שיהיה, העולם יהיה בכזה מצב. פלוני יהיה לו חסר בפרנסה חס ושלום. פה יהיה חסר זה, שם יהיה חסר זה. פה יהיה עניין של כך וכך. אבל יש פה בנים אוהבים, שהבנים האוהבים האלו, שהם כבר עברו את השלב הראשון של בינה וחיבור, והתדבקות אמיתית כבן האוהב את אביו, בביטול מוחלט, באהבה מוחלטת, בדביקות עצומה, הבן הזה המיוחד, הוא כבר יכול לבנות תוכנית מחודשת, שהייתה כלולה בתוכנית, אבל לא בתוכנית הגלויה. בתוכנית הגלויה אין גשם. בא חוני המעגל ואומר, כן, אבל אנחנו נגלה איזו תוכנית יותר חזקה בתוך התוכנית שלא כתובה. מה כתוב בפועל? כתוב שלא יהיה גשם. אבל הוא מצליח מרוב אהבה של בן האוהב את אביו לשנות. זה על דרך מה שלמדנו בגמרא, שהקדוש ברוך הוא אומר, נצחו לי בניי, תנצחו אותי, אני אשמח שתנצחו אותי. אני אשמח, אז תעשה מה שאתה רוצה לכתחילה, לא, לא, לא. אני אומר ככה, אני אשמח אם תצליחו לנצח אותי, ואני נותן אפשרויות שתנצחו אותי גם, אני לא סוגר את הדלת, עד הרבה, תעמדו לי עד הדלת ואל תתנו לי לצאת, תעשו קונצים ותנצחו את מה שאמרתי בהשקפה הראשונה. לא אמרתי את זה באופן שזה מוחלט, אמרתי שלכתחילה כרגע איך שהמצב נראה זה ככה. וכל בנייך לימודי השם, כל יהודי שעובר את השלב הראשון ומתחבר באופן של אהבה, כי יכול להיות מצב כזה שאדם יקיים את כל המצוות, אבל אין לו את העניין של אהבת השם. כלומר, הוא מקיים את התורה ומצוות, הוא עושה את זה בלי חיות, בלי תענוג ובלי דביקות. הוא עושה את זה מצוות אנשים מלומדה, והוא אדם קר לתאוות עולם הזה, אז הוא לא נמשך כל כך לשטויות, הוא התחנך בחינוך מסוים, הוא גם מתפלל כל יום את המילים, אבל אתה לא רואה פה דביקות וחיות, שיש פה איזה קשר של אהבה, של בן אוהב, שעליו נאמר שלום רב לאוהבי תורתך. זה לא סתם, זה יהודי שיש לו אהבה ודביקות, זה לא רק יהודי שהוא לומד תורה ומקיים מצוות באופן השטחי, באופן המלא, אבל באופן השטחי. יש פה איזה חיבור פנימי שאומרים, אל תקרא בנייך, אל תישאר רק בן רגיל, אלא כזה בן שהבן יהיה שיכול לבנות. זאת אומרת, זה בן שלא רק מצייר, זה בן שהוא ואבא יש ביניהם גילוי אהבה. המחסד כותב בדרך מצוותיך, שזה כמו בן שהוא קרוב כעבד, היודע את טיב לבושי האדון, ומסביר לאדון מה כדאי לו ללבוש היום. זה כמו איזה עבד קרוב מאוד, מאוד מאוד קרוב, הוא מכיר את כל הבגדי האדון. האדון, היום זה יום קיצי, היום צריך לבוש את הבגד הזה. היום אתה הולך הרי לחתונה, זה בגד יותר יפה. האדון לובש לי, לא, יש חנתי בגד עוד יותר טוב. לא, האדון אמר לו, אתה אומר שזה בגד יותר יפה? אתה הרי מבין בלבושים. ואתה הרי כל כך קרוב,
שאתה יכול להלביש אותי בלבושים אחרים, כי אתה באמת קרוב. אז מי שהוא כל כך קרוב ויודע בטיב הלבושים, אז זה אותו צדיק שהוא גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים, או כפי שהגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא גוזר והוא מבטל. אבל זה צריך להיות כזה בן שיכול לבנות תוכנית מחודשת. זה הפסוק אומר, על ילדים של לאה צריכים להגיע לשלב עוד יותר עמוק, בכל בנייך לימודי השם. דבר ראשון, להיות בנים, שיהיה לימודי השם ולא חס ושלום בנים ממקום אחר. שהבנים יהיו לימודי השם, שלב א'. אל תקרי בנייך יותר מזה, בעקבות זה שאתה בן, אתה תגיע גם לעניין של בונייך. אתה יכול לפעול רצון חדש. הגמרא אומרת במסכת ברכות, שיהודי בדרגה גבוהה, הוא נקרא עושה רצונו של מקום. מתי שהוא עובד את השם בכל מאודיך. אם זה בכל לבבך ובכל נפשך, זה נקרא שהוא עדיין לא עושה את רצונו של מקום. בכל לבבך ובכל נפשך. אבל אם הוא עובד את השם בכל מאודיך, עושה רצונו של מקום. בכל מאודיך הפירוש, אין הגבלה ואין גבול ואין מחסום. שום דבר לא עומד נגד. אין דבר ש... בכל לבבך ובכל נפשך אני נותן הכל. אבל לא יודע, אם יהיה דברים שחוסמים אותי ולא נותנים לי, אני אתן כל מה שאני יכול. בכל מאודיך אין מושג שמשהו יחסום אותי. אין דבר כזה. לעולם לא יכולים לחסום אותי, כי אני נמצא בכזה מצב שאני אתגבר על כל ההפרעות, כי זה לא מגיע ממקום מוגבל אנושי. זה מגיע מהמקום שהאהבה שאינה תלויה בדבר, זה אין סוף. מי שנמצא בדרגה שבכל מאודיך, עליו נאמר עושים רצונו של מקום. אז מוסבר בחסידות מה הכוונה עושים רצונו של מקום? הוא עושה את הרצון למקום. הוא עושה לו את הרצון, לא שהוא עושה את מה שהוא רוצה. הוא עושה לו את הרצון. הוא מייצר לו את הרצון. לפי הפירוש הראשון שדיברנו, שכל בנייך לימודי השם, שהוא לומד את תורת השם, מה זה עושים רצונו של מקום? הוא עושה את מה שהוא אומר. זה הפירוש הראשון. ברגע שאתה בן שלומד את תורת השם, ועוד לא הגעת לדרגה של בנייך, בונייך, כי אין עדיין אהבה שלמה לחלוטין, אתה עושה את מה שהוא אומר. בכל מבחה, בכל נפשך, אתה עושה את מה שהוא אומר. אתה לא יכול לעשות לו את הרצון, אתה עוד לא כל כך קרוב שאתה יכול לעשות את הרצון. אבל בדרגה יותר גבוהה, אתה יכול להיות כאלו בנים שאתה עושה לו את הרצון, אתה כביכול אוחז אותו בדרוי וגופה, ומלמד אותו כביכול מה הרצון. וזה קשור אחד עם השני. אם אתה תהיה שלם בפירוש הראשון, תוכל להגיע לפירוש השני. זה מה שכתוב בתהילים, למדני לעשות רצונך. מה זה למדני לעשות רצונך? הפירוש הראשון, תלמד אותי שאני אעשה את הרצון שלך. הפירוש למדני, תלמד אותי עד כדי כך, אתה תלמד אותי איך אני יכול לעשות אצלך רצון חדש. זה אתה תלמד אותי. אני יודע איך עושים לך רצון חדש, מאיפה אני יודע? אתה תעזור לי, תלמד אותי שאני אגיע לכזה דרגה, שאני ידע לעשות לך את הרצון, למדני. הפירוש הפשוט, למדני לעשות רצונך פשוט, שאני אלמד ואני ידע את הרצון שלך. אבל יותר מזה, תלמד אותי שאני אגיע לכזה אופן שיכול לבנות. הקדוש ברוך הוא רוצה אלא שיהיה לו זירה בתחתונים. בראשית ברא אלוקים, בית. הוא רוצה שנבנה לו. בראשית מתחיל המילה בית. בית זה בית, לבנות לו בניין. אנחנו צריכים לבנות את העולם בניין להשם. שלב ראשון איך בונים בניין להשם, שעושים את רצונו לימוד להשם. בראשית בראתי את העולם, תבנו לי בית. התורה מתחילה עם בית. התורה באה לעולם לתת לאדם את הדרך איך לבנות בית להשם. תעשה, תלמד את הרצון, תבנה איך לעשות לי בית. לאחר מכן בראשית, תבנה כזה בית, תבנה בניין, שאולי בגלוי זה לא נראה, אבל אתה יכול לבנות בית עוד יותר משוכלל מהתוכנית הגלויה כביכול. זאת אומרת, יש כאן תוכנית פנימית ונסתרת, שאתה על ידי המעשים שלך אתה יכול לעשות יותר מזה. במילים פשוטות, אפשר לגרום שהעולם לא יהיה חסר,
שהעולם לא יהיה הפוך, שהעולם לא יהיה עם קליפות. יהודי יכול לגרום עוד הרבה יותר מזה. לא רק שבעולם לא יהיה הפרעות ולא יהיה קשיים. אתה יכול לגרום בעולם שיהיה ברכה כזאת עוד הרבה יותר מזה שהעולם לא יהיה חסר. אם העולם רק לא חסר, אתה אוחז עדיין בפירוש הראשון. אני עושה כל מה שאתה אומר, שלא יהיה בעולם חסרונות, שלא יהיה קשיים, שלא יהיה הפרעות. יש לך כוח לבנות כזה בית של ברכה, שיהיה בעולם הרבה יותר מזה. ובעצם זה התכלית שלשם כך נברא העולם. העולם לא נברא רק בשביל לשמור שלא יהיה בעולם הפרעות לאור השם בעולם. זה היה הרי גם בתחילת הבריאה לפני החטא. הכוונה האלוקית שאנחנו על ידי המעשים נשפר עמדות, ובעצם זה יקרה. בימות המשיח זה יקרה שאנחנו נביא את העולם לכזה בית עוד יותר משוכלל ממה שהיה בתחילת הבריאה. עוד יותר טוב עם מס. כי אם זה רק יחזור למה שהיה בתחילת הבריאה, אז מה היו צריכים 5,778 שנה להחזיר אותו למצב שהיה בתחילת הבריאה? הכוונה לבנות בית עוד יותר משופר. למדני לעשות רצונך, תגלה את הרצון הנסתר שיהיה יותר עמוק. בעצם זה כל העניין של העבודה של בעלי תשובה. שהבעל תשובה יכול להשיב את העולם למקום עוד יותר עמוק, מהמקום שהעולם נראה, ובעצם כל אחד מאיתנו הוא בעל תשובה, כי עצם הביאה לעולם הזה הגשמי דורש ממך לחזור בתשובה למקום יותר עמוק. הפירושים הללו שאמרנו בבנים, בבנים של לאה, ובכל בנייך, בלמדני לעשות רצונך, בישראל עושים רצונו של מקום, קשור גם עם הפסוק המפורסם של חודש כסלו, פדה בשלום נפשי. גם בזה יש בחזל פירוש פשוט ופירוש עמוק. הפירוש הפשוט, מי אמר פדה בשלום נפשי? דוד המלך, על כנסת ישראל. מעם ישראל נמצאים בגלות, נמצאים בקשיים, אבשלום רודף אחרי דוד. דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, תפדה אותי. מה זה אומר לנו? שעם ישראל אומר לקדוש ברוך הוא, תפדה אותנו מהגלות, תפדה אותנו מהבעיות, תפדה אותנו מהקשיים. פדה בשלום נפשי. דוד המלך מתחנן ומבקש עליו ועל כל אחד מאיתנו שניפדה מהגלות. באים חז"ל במסכת ברכות ואומרים פירוש שני, מי זה פדה בשלום נפשי? כל מי שעוסק בתורה, עוסק, כמו בן, עבד לא עוסק, עוסק בתורה זה בן אוהב, הוא עוסק בתורה ובגמח, אם זה עדיין לא בן אוהב, הוא עושה את זה, אבל לא מתעסק. ומתפלל עם הציבור, אומר הקדוש ברוך הוא, כאילו פדעני לי ולבניי מהגלות, אתה פודה אותי מהגלות. רגע, מי צריך פדיעה? אנחנו צריכים פדיעה או הקדוש ברוך הוא צריך פדיעה? הפירוש הפשוט, אנחנו מתחננים, תפדה אותנו מהמצוקות, מהצרות, מההפרעות, מהקשיים. תפדה אותי, יש לי נשמה, ואני בעולם הזה עם הרבה אתגרים, תעזור לי לבדוק את עצמי, לחיות באופן יותר גבוה, רחב, ברוחניות ובגשמיות. אומרים חז"ל, מי שעוסק בתורה או בגמח, הוא פודה את הקדוש ברוך. אנחנו פודים אותו מהגלות? אנחנו פודים אותו, ושהוא פודה אותנו. זה בדיוק לפי איך שדיברנו לעיל. בהתחלה הקדוש ברוך הוא אומר, אתם תלמדו תורה, תקיימו מצוות, אתם תפדו את עצמכם. למדני לעשות רצונך, תלמד אותי לקיים את המצוות כדי שאני אהיה בכלל בגדר בן שבונה את העולם בפשטות של העניין. פשוט לשמור על העולם, לקיים את העולם, לעשות את הרצון האלוקי בעולם. זה בעל די לימוד תורה שזה לאה, בינה, ואחר כך דיבור של תורה ומעשה. אני לומד איך לשמור על העולם, זה באופן הראשון. אבל ברגע שזה כל העוסק בתורה או בגמח, כשאדם מגיע לגדר של בן אוהב, כל כך קרוב, אז הקדוש ברוך הוא, אתה יודע, זה כאילו שפדית אותי. כי בעצם, ישראל וקודש הבריך הוא כול אחד. אז בעצם, הפדיעה של עם ישראל והפדיעה של השכינה, זה היינו אך. אבל להיות בכזה מצב, שהפדיעה שלי והפדיעה של השכינה תהיה כאחד, הקדוש ברוך הוא אומר, אתה יכול לבדות אותי גם. כי אני כביכול זקוק לך. התוכנית שהעמדתי לכתחילה,
וכל בנייך לימודי השם, שיש לכם כוח גם לבנות כביכול את הרצון ולגרום בדיעה לשכינה. אנחנו מתבוננים בכל זה, אנחנו אומרים את זה כל יום בתפילה הרי, אבל אומרים את זה בתפילה מהר. כל בנייך לימודי השם, ורב שלום בנייך, אל תקריא בנייך אלא בונייך, עוברים מהר. בסוף התפילה, אחרי שהורנו אהבת השם בתפילה, אחרי שהתפילה הייתה כמו שדרוש, אתה יודע, עכשיו אתה יוצא לכל היום, לא רק תקווה איתים לתורה, וכל בנייך לימודי השם כפשוטו, דורשים ממך שתוכל ללמד לעשות רצון חדש. המובן, העניין הזה בעיקר הוא אצל צדיקים, שצדיקים יש להם את הכוח לעשות את זה, אבל כל אחד במובן מסוים יכול לשנות תוכניות שלמעלה. נתנו לך כוח לשנות תוכניות. ברגע שאתה מגלה עניין של אהבה להשם, כבן המתחתה אצל אביו, אתה לא נהפך להיות חוני המעגל. אבל כל פנים ישנם רגעים מסוימים שיהודי ברגש של אהבה ודביקות, אז הוא יכול להיות לא רק בנייך, אלא בונייך לימודי השם, ורב שלום בנייך, לעשות לא שלום רגיל, ורב שלום בנייך להביא את השלום המוחלט, שהעולם הזה הגשמי והרצון האלוקי יהיו בהתאחדות. העניין הזה בשלימות יהיה לעתיד לבוא, שאז באמת יהיה בגלוי איך שהעולם עובד לפי התוכנית השלימה של הקדוש ברוך הוא ועם ישראל, לפי הרצון הפנימי שלו. בסיכום, יש את הרצון הגלוי ויש את הרצון הפנימי, מה שבאמת נשמות ישראל צריכים. יש ליהודי כוח לגלות את הרצון היותר פנימי, ולא רק את הרצון הגלוי. חוני המעגל לא ידע שאין גשמים כרגע, אבל הוא ידע שבאהבה הפנימית והעצמית אפשר כן להוריד גשם. אבל שזה היה צריך להיות חוני המעגל, כבן המתחתה אצל אביו, אהבת השם וביטול השם בכזה עובד. שלמרות שברצון הגלוי אמרו לו אין כרגע גשמים, אז הוא הגיע למקום יותר עמוק שיכל כן להמשיך עניין של גשמים. התורה מספרת לנו את זה שנדע את הכוח של צדיקים בכלל, צדיק אמיתי, ומעין זה משהו שמץ מינו יכול להיות אצל כל אחד ברגע שהוא מגיע לדרגה של בן אוהב שדבוק להשם, זה יכול לעשות רצון חדש מעלה.